I wish for Israel to be happy. I wish for Israel that Israel be protected. I wish for Israel that Mashiach be protected. Bnei Akiva of Toronto, thank you very much. We very appreciate that. It's protect us. Thank you very much. We love you. I'm Israel Chai. סמג"ד, סגן מפקד הגדוד בשם הלוחמים של גדוד 890 אני קודם כל להגיד לכם תודה רבה רבה על מה שנתתם לנו חמם את הלב, החבילות, המכתבים, הציוד אנחנו בדיוק נמצאים בין בהפוגה ותוך כדי העשייה בעזה מרגישים את הרוח של עם ישראל תוקפת אותנו את הרוח של בני עקיבא בתור בוגר בני עקיבא אני יודע להגיד שה... חום הלב שלכם הוא בא מחינוך, מערכים, מרגישים את הלב, מרגישים את התפילות, מרגישים את הרוח ומרגישים את הכוח שזה נותן לנו. אנחנו נלחמים באויב שכולו רשע ורוע שמסתתר מאחורי אזרחים ואנחנו לוקחים את רוח האזרחים היהודים בכל העולם, אצלכם, בקנדה, בטורונטו, בשדרות, באופקים, בתל אביב ועם הרוח הזאת אנחנו נלחמים עם אהבת ישראל שאנחנו מקבלים מכם עם ישראל חי, זה הדרך לניצחון ואנחנו ננצח. תודה רבה רבה. תודה. השם שומרך, השם שמחה, על יד ימינך. יומם השמש לא יקר. שמשמור צאתך ובואיך מאדם ועד עולם ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר כיסאנו במקצוע וצפנו לעולם שמיים וארץ אני אתן למות רגליך אל ינום שומריך יומם
ישמור את נפשך, השם ישמור צאתך ומבואך. I wish Israel safe. I wish for Israel that Mashiach will come. I wish there will be peace in Israel. Wish for the Hamikdash to get rebuilt. I wish for Israel to have rebuilt and flowers and marshmallows.